מפה הגענו, לא לעשות כלום, זה פה כל הקטע. לא סתם עובדת מצטיינת, זוהי נטע. לא לעשות כלום, זה כל הקטע. לא סתם עובדת מצטיינת, זוהי נטע. ובגלל שאני זמין, נהייתי מנהל בכיר. כל היום יושבים בנחת, לא מזיזים בכלל את התחת, לא שמחים בחליזים, רק בזכות התפוזים. כל היום יושבים בנחת, לא מזיזים בכלל את התחת, לא שמחים בחליזים, רק בזכות התפוזים. עבודות קשות תמיד עברנו, וזה היה לפני שמפה הגענו. לא לעשות כלום, זה פה כל הקטע. לא סתם עובדת מצטיינת, זוהי נטע. לא לעשות כלום, זה פה כל הקטע. לא סתם עובדת מצטיינת, זוהי נטע. ובגלל שאני זמין, כל היום יושבים לנחת, לא מזיזים בכלל את התחת, לא שמחים בחליזים, רק בזכות התפוזים. כל היום יושבים לנחת, לא מזיזים בכלל את התחת, לא שמחים בחליזים, רק בזכות התפוזים.